טוב, אז התחלתי את הסרטון ואנחנו נלך לשבת. אני בחרתי פה. קנינו קולה. וואי, איזה מזל שזה לא נשפך עליה. מי שקונה קולה, כאילו מי ששותה שלוק מהקולה אחרי שהוא עם הטפוצ'יפס החריף, זה אומר שהוא פסול. תסתכלו, קניתי פה עוד צ'יפס שאני יכול להחזיק על הכל. ימי. לא, אסור לך עכשיו. מותר לי. אסור לך. הוא דומה לצ'יפס. תסתכלי. אבל... תסתכלי מה היה. זה לא עומד, תראו מה קרה לפחית. תסתכלו מה זה. שנייה. זה על זמן. טוב. תסתכלו גייס, לא די. זה כזה צ'יפסים. תאמי, קטשופ. קקה, מה? איפה הטפוצ'יפס החריף? איפה הטפוצ'יפס החריף? איפה הטפוצ'יפס החריף? זה יותר חריף. טוב, נאכל את היותר חריף. מזה מותר לנו לאכול אם חריף לנו, אבל לשתות אסור. הנה עוד טפוצ'יפסים. יש לנו 2 חריפים, ואנחנו נשבעים לכם שנאכול. כמה? 12? 13, 14? עשינו סרטון אבל עוד לא העלינו לכם. 15? יש לך פה? 15 יש 2 טוב. 17 זה כבר? יש לך 19 שם. אני לא יכולה להחזיק את זה ביד. טוב, בוא נראה אם היא זכתה. תחזיקי לי, כי אסור לשים את זה על הרצפה, כי תראי, אי אפשר, תנסי. נשבר לי. אפשר. אבל אני מפחדת שישפך לי. לא, בלי שוקולד. רוצה? לא לך, לי. עצבני. זה יותר גדול. תודה. אז אוקיי, בוא נראה מה זכיתי. די, מה הייתה? האם היא זכתה? אתם יודעים שהם סתם מרמנים עליכם. אף אחד לא זוכר. תנסי לפתוח. טוב, אז נאכל מהחריף הראשון. כבר פתחנו. טוב, אז בוא נאכל. ואסור לנו לשתות. לקחתי את זה הכי חריף. מחזירים עודף ב-19. אני מכיר אותו, אולי אני עבדתי אצלו. מביאים עודף ב-19. זה פתאום נהיה לי לא חריף, כאילו. זה מתחיל להיות חריף. אז לא נפלת, צריך. לקחתי מכיף שהוא לא חריף, כי תהיה מוכה. לא זכית הפעם. ננסה עונשי שוק בפעם הבאה. ואמרתי? יופי, נוכל לשבת על הכיסאות. חריפי. טוב, ויאן, הפסדתי בתחרות, תביא את הקולה. אתה יכול להביא לי את הקולה? טוב. מה היה מחליפים כיסא? לא, די, ויויאן, די. מודי פעם אחת על הכיסא השני. לא, ויויאן, זוזי. אני קונה לי את כל ב-19. זוזי! וואי, זה חריף. לי זה לא חריף. זה גם בחיים לא לי חריף. אוקיי, כל הצ'יפסים לידי. רק הם לידי. הנה, תסתכלו, אני אוכלת 2 במהר. הנה, תסתכלו מה היה. לקחתי את הכי חריף, תסתכלו. אני מכניסה את זה לפה. הם לא מאמינים, תריס. יואו, מה היה כל הקולה שלי? הנה, אני אוכלת, תסתכלו. היא אוכלת, אל תדאגו. קניתי גם קולה כזאת. אפילו עם הקולה זה חריף. יש עוד הרבה קולות כאלו. בחרדנו. אתה יכול לקנות לי? מה, יש לי רק 12. תקנה לי. קחי. טוב, נדבר, אל תדאג. לא, קחי. תביא, אני אשפוך לך. שפכי את הקולה שלך, אני אשפוך לך קצת משלי. לא, עכשיו הוא יקנה לי. שלמה, היום, מחר אני עוד שבוע עושה ערב, אתה משהו יפה. אני אהיה איתך בקשר. מי שדיבר על זה שוטר.
יש טעם מוזר לקולה. נכון כזה, לא יודעת מה. עכשיו האח שלי קונה לי כזה. זה כאילו מוגז, אבל זה מוגז, כן? אבל זה כאילו... מי יכול לפתוח לי? אני. זה ישפר, שמולי. לא, תבקש מיכאלי. הופה. טוב, אנחנו נאכל מהכי חריף, לצערנו. צערי מה זה חם? טוב, נאכל מהכי חריף, תחי. שמולי, פתח לי. רגע, זה... תיזהר, לא, זה שלי. זה שעכשיו תילפה. זה שלא ייפול. עכשיו זה שלך? כן. בזהירות. בזהירות. זהו. עכשיו אתה יכול להתחיל לשתות, לאט. 5, 7 שקל. הוא ממלא לוטו? שימלא. בוא, תקנה לוטו, תמלא. תמלא לוטו. יאללה בואו. אנחנו לוקחים את הטבסקו. לא, נעשה את זה בחדר שלך מסודר. תביא. אנחנו הולכים עכשיו לחדר שלה. לא, קודם אנחנו אוכלים את הצ'יפס הזה מזה. נכון את כל הצ'יפסים בחדר שלה הזאת. בואו נלך הביתה. לא, די, לא, בא לי פה להיות קצת. היא מפחדת. טוב, אני נראה לי... מה? תביא להראות להם. תביא, אני אוכל את זה. זה עלה 8. הוא נתן לי ב7. מה? אם אני לוקח הרבה אני שופך. $10 גלידה. נכון? מה? גייש קודם לו. גייש. גייש. אבל למה אתם מגלים לאמא? אני מגלה. בעיה. אז יש לי פה 2 קולות, תסתכלו על זה. כאלו רגילה יש לי וכזאת. נשפך לי קולה. טוב, תקשיבו, נשפך לי קצת קולה. טעים. מישהו יודע את זה? כן, יש לזה טעם של... ריח של בואש. לי יש קולה רגיל. כזה קולה, תראי עיניים? זה לא רגיל. הם לא רואים, נו מה היה? זאת קולה מיוחדת אני קוראת לה? תנסו אם אני שותה או לא, אבל אל תרמו. תכתבו ישר, לא אחרי שאתם רואים. לא, האמת אני לא אגלה לכם. רגע. מאיה, אפשר שנייה? מאיה, תביא לי שנייה. רגע, לא עושה לה. את זה לא נחשב שנייה. מה, אפשר שנייה את הטלפון? כן, רגע, אני אצלם אותך שנייה. מה אתה רוצה לעשות? אני יכולה לשתות מהבקבוק עד לפה, עד לפה, רגע, אני אכין לך. שמעתם מה היא שאמרה? על זה שנשפך לי מביאן קולה. אני יכולה לשתות הרבה. טוב, תקשיבו. אני לא יודעת... למה לא קניתי בלונים? פיסטיאן. למה בלונים? למה לא הזכרת לי? טמבלי. למה בלונים? של לקח בלוני מים.
ונפוצץ על אחד השני. וואי, תסתכלי כמה שתיתי, מאיה. רגע. מאיה. וואי, תראו. תסתכלו, זה קל. מאיה, תסתכלי, זה קל. שתיתי את כל זה, מפקיחה. שנייה. די! אתה לא נורמלי. שתיתי את כל זה. אתה לא שתית, אתה ירד. יו! איזה הבדל לעומת שלי לשלה. טוב, נראה לי שאני אלך הביתה כי זה מה זה מגעיל. לא, אני שותה עד הסוף. כל האזור, כל עד שיובי והמסלמת. תראו, זה נראה כמו כלב אשתי. רגע, אני אנסה לצלם לכם את זה. אם אתם רואים, תגידו לי. מה את זה? שנייה. טוב. גבת זה לא יחשב כי הוא שופך. רק אני ממאיה. אני ניצחתי, אפשר להגיד? היא לא ניצחה, זה לא היה תחרות. אם הייתי עוד שיודעת תחרות, כמובן שהייתי מנצחת. אני בבוקר אני כבר... אבל יש לי עוד כסף בבית. עוד כסף הרבה. אין טעם הרבה. עוד כסף. עוד כמה? בבוקר... 100. טוב, תשמעו, כל הזה לא בחיים כל כך. אתם מחכים לי כמה? הוא מביא עוד 100. די כבר. אין עוד כסף, תודה. יש. אין. יש. מאיה, יש. יש. אין. יש בבית. יש. לא, אל תשפוך, דוד, שותים את זה, אתה שילמת, תשתה, לא לשפוך. בת של הסנובי, אמא שלה. וואי. תסתובבי אליי. רגע. טוב, אישלימת, בואו נלך הביתה. אני רוצה לאכול את זה פה, מאיה. די, לא. כן, כן. לא. די, מאיה, הוא עכשיו די יכול לקנות את זה כאן. זה שומע שקל. די, לא, די. בואו נתת הכי חד. אני לא. מאיה. אבל מאיה, דוד יכול לקנות עוד. מאיה. וואי, איזה ילדה את מאיה, באמת. זה כל הכלום. אני קונה. מאיה. אמרתי לך לא לשתות שם. אין מקום בבניין גם ויvian בקייטנה? רגע, אנחנו לא רוצים לצלם את סרטון ליוטיוב כי אסור לו. למרות שנועה צילמו אותו, אבל לא נורא. כן, ניסי. לא יודעת למה, אבל אני אוכלת על ספרזל. לא, רגע, את יכולה לזרוק את זה? תחזיקי לי את הקולה. מה קורה, לולי? תעיף. זוזי קצת. לא. אמרת שלום את מאיה? טוב, אני אשים את הקולה פה. זה טעים, זה לא חריף. עבדו עלינו. למה לא הלכתי עם נויה לבריכה? קלתי לחדר בריכה. מתי? מה? לבריכה, היא עכשיו הלכה לבריכה. לא ידעתי. מאיזה בריכה? לבד? עם אבא שלה. מה את רוצה לעשות? כן, עם אבא שלה, מה? יש לך עוד אחד. דני. טוב, יש לה עוד אחד. אני פותחת, אני מקווה שאני אזכה. היא לא תזכה, אני אומרת לך. גם אני חושבת. אמא שלי... אף אחד לא. לתאמן. חצי מטר. כל הזמן זה מכות.
אבל 4 ימים לא להתאמן זה too much נראה לי. מה שתוצא תעשי, הנה הורידו מישהו בעפולה עכשיו. כן, באוטו. זכית? לא. אוטו כמו שלך. לא. תורי. מה זכית? אמרו שזה חריף. כן, כתוב טבס. הטלפון הזה על הרצפה, של מי זה? שלי. זה שלי, תפסיקי כבר לקח אותי. היא הייתה איתנו בחתונה. כן. תלמי אותי. כך אופיר. עוד אחד? לא אכל עד הסוף. עד הסוף, רוצה עוד אחד. תקנה לו. מה אתה רוצה? מה? אסור לך להצטלם ליוטיוב בייבי. מה אתה רוצה? סבתא? תיזהרי אבל אנחנו בטעות נצלם אותם, אסור. בא לך קצת? מה זה אכפת לי מהפה שלה? אני מסוגלת למשל מהפה של נוי נוי, של ויבי, של גמי, של אמא שלך. נחשוב. ומי האנשים שאת לא מכירה? נראה לך. גם אבל אם את מסתובבת אנחנו מקרות נצלם אנשים. מה אתה רוצה? הוא ראה את אבא שלו. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? איפה נעלם שלו? אני יכול לבד ללכת? אני יכולה לבוא איתי לג'ודה. יש לך ג'ודו? איך לבד, התינוקת? לא בא לי. לא בא. אז רוצה לבוא איתי? יאללה, הולכים לג'ודו שלי. טוב, שנייה, אנחנו נראה, אבל למה דרשת את זה? אתם באים איתי לראות? כן, איך יש פיפי? יש במקום שם פיפי? אני לא יודעת. יש. איפה אבא? יו, הלכתי לחבק את אבא. בוא נעשה ריצה עד אבא של זה שלו. רגע, יהיה גם חלק ב' שנראה את דיוויד איך הוא מתאמן. בזהירות נראה כי אסור להציץ שם, אז אני אציץ. מה, אסור להציץ שם? אסור! מותר להיכנס, יש שם ספסלים, אתם יכולים... אבל אני לא עושה כי הוא מכיר אותי. טוב, אז אנחנו... מה, זה מפחיד אותך? לא, אני מציצה. נעשה בחלק ב', אז יהיה גם חלק ב', אז יאללה ביי.